המדינה הזאת? על מי אתה שומר? דגל ישראל לא יכולה להיות במדינה שלנו! אף אחד לא עולה לאוטו. לירן, אתה שומע? אף אחד לא עולה לאוטובוס עד שאנחנו לא פותרים את העניין. חכו שם, אנחנו בדרך. בסדר, בסדר. ביי. המשטרה לא תעצור, העם שלי תמיד יהיה זר שחור, זר שחור בנשמה, ירושלים נכנסת או מלחמה. הבאתי לך מתנה. מה זה? תרמוס. מה, יש בזה מצלמה? מחוברת ישירות לווי-פיי. תחזיק את זה לגמרי רגיל. זה כל הזמן מצלם ומקליט. מה אתה חושב שאני מצלם בדיוק? תאמין לי, יהיה לך מה לצלם. משחק מול סכנין זה לא סתם משחק. יום חג לזבלים האלה. למה זבלים? מה הם כבר עושים? מקללים קצת במגרש, אפשר לחשוב. הם עושים הרבה יותר מזה. כמו מה למשל? למשל, לאיים על אשתו של מנהל הקבוצה, להפחיד את הילדים. זה נראה לך סבבה? בגללך הם לא יכולים להיכנס למגרש. מי אמר שהם יבואו? יבואו. כמו גדולים יבואו. הבן אדם היחיד שאני רוצה שתצמד אליו זה עובד. עוד פעם עובד. מה? מה הוא כבר עשה שאת ככה נגדו? מה? מה הוא עשה לך שאתה ככה בעדו? בלי עובד זה לא נגמר, מני. אנחנו לוחצים עליו חזק בכל החזיתות. עניין של זמן והוא עושה טעות. טוב. מה עם שרק? אתה אל תדאג לשרק, תדאג לעצמך. אל תסתבך בשום דבר, הבנת? אתה בתפקיד צוות צילום בלבד, אתה לא חלק מהבלגן. בסדר, סיימנו? מה, שאתה ממהר? אפשר לפספס את האוטובוס. האוטובוס לא יצא בלעדיך, תאמין לי. כך. גם לערבים אתם לוקחים את הדגלים שלהם? דגלי פלסטין בחמאס? או שאתם גברים רק על יהודים? חבר, תתחיל להירגע. לא חבר שלך ולא יירגע. מדינה שלנו או שלהם? תענה לי! להירגע. באיזה מדינה לא חוקי ללכת עם דגל? השוטר של ערבים. בין כה לא מכניסים אותנו למגרש, מה אתה בלחץ? מה קשור? של שרמית. מילה אחת, אני מכניס לך את זה. רגע, הכל טוב. מה קורה דותן? כנרת, יש לנו הוראה לא לאפשר לחבר'ה שלכם לעלות לסכנין עם דגלי ישראל, שלטים גזעניים, כל אמצעי אחר שיכול לעורר פרובוקציות עכשיו. דגלי ישראל זה פרובוקציה? שמעת הזבלים תודה, האלה? לירן תן לי. אלה המחאות שלי. מי הנחיות? אנחנו הנחיות. משפטית, ההנחיות האלה לא מחזיקות מים. מצטער, כנרת, את רוצה? דברי עם מדמוני, אבל האוטובוס הזה לא זז מפה עד שאני מקבל את כל הדגלים. טוב. דגלי ישראל אליי. כל הדגלים אליי, עכשיו. כל הדגלי ישראל אליי. תביא את הדגל הזה. תביא. הנה. מבסוט? אחלה. רק תמסור למדמוני ממני שפעם הבאה כל זה יוצא לתקשורת. משטרת ישראל פוגעת בלגיטימיות של דגל ישראל. שים, אחלה אייטם. נראה אותה ואת צרפת אם מסבירים את זה לממשלה. תביא את הניידת. פתח! יאללה. מה איתך? בא איתנו? אני פה עם האוטו. לא חבל, כבר נסיעה. מה, אתם צריכים אותי בשביל המורל?